יאללה. זריז. שמורי תרפל אם הוא ידע שמבין. חלאס אחי, נו. החלטנו שמביאים. כמה יש? כמות יפה. כסף קל, אחי. כסף קל. מחיר רגיל? עם אפשרות למועדה. סבבה. החרא הזה יעיף את הערב. שוב מתמר? אלא מי? תמר. תמיד מרוצים. לא יודע אחי. זה לא קצת מוזר אחרי שנפרדנו? בסדר אחי. ביזנס זה ביזנס פלזר זה פלזר. היי, הטמבלי, מה הולך? עמק, פינטו, תוריד את הרגל כבר, אני אמרתי לך. אחי, מה אתה נתקע לי פה במטבח? בוא תחזור למסיבה. בסדר, אבל אני צריך להכין את העוגיות המפורסמות שלי. כן, אבל היי. היי, תירגע. אתה לא חושב שאתה... מגזים? אני מגזים? מה? מגזים במגניבות של הבית רק שלך. איזה גבר. אחי, אני אומר... אתה חייב כבר לשחרר מהתמר הזאת. סתם חולת נפש פשוטית. כן. היא משוגעת. תקשיב, היום אני אומר תרגע, תהנה, תשתחרר. אני צודק? כן אחי, כן. בבקשה. אחי, העוגיות, מה? יצאו מעולות, כמו תמיד. עוגיות! שף אמיתי, אף פעם לא טועה מהיצירה שלו. אף פעם. אני רוצה קצת מהעוגיות, אבל... אף פעם. אף פעם. יש סיבה מסוימת. רגע אחי, פינטו עם רגליים על השולחן עוד פעם. פינטו! דיברתי איתו על זה, פינטו, תוריד את הרגליים! מה עושים? מה עושים? למה איבדנו? חומר עוד בעוגיות. בוא נמכור. יו לוקו? מה לוקו אחי? באנו לעשות קופה. אז ניקח את העוגיות של שוך ונמכור אותה. אחי! רעיון מטומטם. נתקענו במצב הזה, בוא נזרום אותו ונראה לאן הולכים. אחר זה יעיף את הערב, נעשה פה קרחנות! ערק?
אולי הם בחיים? בחיים? בחיים! בחיים? בחיים! בחיים! חי. זה חי? זה חי! זה לא חי! מת? 15 גופות בבית המזדיין הזה. הם מתים וזה בגללי. לא דווקא, אולי... למה לאו דווקא? בסיכוי טוב שוב ורקוב, לשים שום אצבע מאשימה, אף אחד עשה את זה בדוק. חזי, זרום, אין לו מושג מה קורה. אתה מבין שיש מצב שהם בחיים, נכון? חזי! איזה בחיים! כאילו חומר היה בעוגיות המזדיינות האלה. טוב, פשוט נזרום? מה זה? יאללה. יולו. אנחנו חייבים להיפטר מהם. זו לא שאלה בכלל. להיפטר מהם? להיפטר מהם! אתם מבינים שמשטרה זה לא אופציה, נכון? אז מה אתה מציע לעשות? ואני מציע שלא נזרוק את החיים שלנו לפח. נקבור אותם. נקבור אותם ונשכח שכל זה קרה. איך לקבור 15 גופות? ואיך נספיק להעיף את כולם לפני שההורים שלך חוזרים? והבית פשוט מטונף. כן, גם צריך לנקות את הבית. עזוב אחי, אי אפשר לעשות את זה. אפשר? עמק, אפשר לעשות את זה. אנחנו רק צריכים לעבוד ביחד ונוודא שאף אחד בחיים לא ידע על זה. שיט, הפיצה. הזמנת פיצה? תגיד לי כמה אתה מטומטם היום. הייתי רעב. רעב? אתה אידיוט. שיט, נדפקנו! מה עושים? מה עושים? אתה מפריע לנו באמצע הוויפאסנה. שנייה, אבל... ויפאסנה. אתם במערת קרח. אתם פינגווינים במערת קרח. תניח את זה ותלך. תניח את זה ותלך. כסף. תניח ותלך. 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 ויפאסנה. זו האחרונה? כן, נראה לי שכן. הבאת את כולם מהאוטו? כן. יואו, חלאס כבר, חלאס! אתה לא מפסיקה להתקשר אל האלוהים, זה מחרפן. אני אמרתי לך שלא מערבבים ביזנס ופלז'ר? תודה. אני יודע שלא תצטרך לצאת איתה. סתום כבר, סחי אפס. אתה סתם מתעצבן, כי אתה יודע שאני צודק. ומגיע לך. אתה יודע שהבאתי באמא שלך, וזה מגיע לך. סתם תפה כבר. פרצוף תחת. אנחנו מבזבזים עכשיו זמן יקר. חזי! מה? פה שכולם פה. טוב. כמה יש? 15 אידיוט. 1, 2, 3, משהו מטריד אותך? למה 4, אתה כל כך כועס? 5, מה? 6, לא צריך לחרבן? איך ידעת? 9, אני מכיר את הגוף שלך. יאללה, לך. לך, נו. 12, אל תנגב בסרפדים. 13, 14, 15. כולם פה. הלו, הלו, אורי? זה חזי, אורי עסוק. חזי, תקשיב לי טוב, אני כל היום מחפשת אתכם, מה פאקינג נסגר? למה אף אחד לא עונה לי? איפה אתם? אני חייבת לדבר עם אורי. אנחנו במטע איפה שאנחנו תמיד מעשנים, את מכירה, המקום הרגיל. הזולה הזאת שלכם? יפ. יופי, אני באה עכשיו. לא, רגע. שיט. שוך. מה אתה עושה? למה אתה לא חופר? יש עוד ים עבודה.
אחי, אני צריך לומר לך זה לא משהו. מעניין אותי אבל, אני לא עושה את זה לבד, תתחיל לחפור. רגע שנייה. תסתום את החור זבל שאתה קורא לו פה ותתחיל לחפור. אבל אחי, חזי! תקשיב. טוב. הנה אתם. למה לא עניתם לי? דפוקים? מה קורה פה? תמר, מה אתה עושה פה? אני אמרתי לך לא לבוא לפה. אתה ידעת שהיא מגיעה? למה לא אמרת שום דבר? זה מה שניסיתי לומר לך קודם. מה לעזאזל קורה פה? תמר, תרגי. יש לזה הסבר מאוד הגיוני. היא בטלפון, תורידי את הטלפון, תמר, תפוס אותה כבר, למה אתה עם הפיצה? זה מפגרת, אני לא מאמין. היא בחיים? כן. פאק! אתה מבין שהיא ראתה עכשיו הכל? הכל! היא תספר! לא נראה לי שהיא תספר. איזה לא נראה לי שהיא תספר! איך שהיא מתעוררת היא מתקשרת למשטרה. מה אתה היית עושה במקומה? בסדר, אבל המצב שונה. הוא לא שונה! אתה מוכן להוציא את הראש מהתחת שלך ולהקשיב לי? נו, דבר. האקסיט של מי היא? אורי. ומי מכיר אותה הכי טוב? אורי. ומי יכול לשכנע אותה? מי המלך? ללכת הביתה. בסדר, בקטנה. אני אספיק לסדר את הבית לפני שההורים שלי חוזרים. תכלס? סבבה. אני רעב אחוש שרמוטה גם. למה לא אכלת מהפיצה? היה מלא. אורי, אל תדבר. אל תדבר. אתה יודע מה? מה? שטגן. לך תזדיין. פינטו? הוא נשאר באוטו? אופס. מה? אבל אתה חי! זה חי. עכשיו הכל בסדר, שתנו לי כאן באוויר. דיברנו ודיברנו, היה קשה להסביר. מתחת לפני השטח, עוד יש מבוכה ומתח לאט, לאט נמצא מקלט. You got a new voice email from the number 599123489. הגעתם לטלפון של אורי. השאירו הודעה אחרי הצפצוף. אורי, זאת תמר. אני משאירה לך את ההודעה 1000 בערך. התבלבלתי והבאתי לך בטעות כדורי שינה. תחזור אליי דחוף.